לישראל יש בעיה מול החות'ים, יש לנו בעיית מודיעין, יש לנו בעיית מטרות, ולכן קשה למצוא... משום שהחות'ים לא היו על הכוונת? לא היו על הכוונת, לא חקרנו אותם, היו לנו אתגרים אחרים, לבנון, איו"ש, עזה, סוריה, עיראק, איראן, לא נגענו בחות'ים, וזה אירוע שהוא גדול על מדינת ישראל הקטנה והמשאבים שלה. עכשיו זה קשה לאתר מודיעין, וגם כשאתה תוקף הם ממשיכים, והם גם אומרים לנו שהם ימשיכו לתקוף. אני מזכיר לך, הסעודים נלחמו שנים מול החות'ים ולא הצליחו להשיג את הפסקת אש, הם גם תקפו את הרמקו, את מתקני הנפט. אני חושב שהמפתח להפסקת האש שם תהיה באיראן, ולשם כך נצטרך את האמריקאים, ואני מעריך שאם נצליח להגיע לאיזושהי הפסקת, או להבנות של הפסקת אש, זה יהיה רק עם כניסתו של טראמפ לבית הלבן, ולחץ שלו על האיראנים. אני לא רואה את זה בפעולה צבאית, וככה גם אומרים בצבא, זאת אומרת, מי שצופה בנו צריך להבין, הירי של הטילים, הירי של הכטב"מים, מבחינת החות'ים יימשך,